בוא נעשה צילום עכשיו. נשאיר את המצלמה דולקת, ונעשה איזה כאילו איך אוכל את זה מהר. הדבר היחיד שיכול לשבור את זה, שאני מביאו לי דודג' וייפר, לא רומי. תראה את הכף. התכנון היה למצוא כזה שזה בפנים תקוע, אבל לא... ילדים נופלים מבפנים, כן. יואו, איזה ג'ארה. תצלם את זה. צילמתי. תצלם עוד פעם. זה צחי, כשהוא יגיע, כשנגמר לו עד שנגמר. החצי. אני רוצה עוד. תתחיל לחפור. איך אני אוכל את זה, תגיד לי? ארבע ביסטים הוא מלא. איפה אני אשים את זה? זה בעיה שלך. זה היה לוגיסטיקה. בגלל זה אמרנו נביא את זה בסקייקף, כולם יתחרו על זה. לא, בסקייקף הרנתי לך מהקריירה. וואי, איזה קטע חזק. ליגה. אחי, אתה אוכל 20 ליטר של סחורה של גלידה. סתם. וואי, תראה איזה שוט, גד. קבל. ימי. וואי, קבל דחקות.